בעזרת השם לכל הטוב. יש היום באוויר, בבית מדרש, בבית כנסת החשוב הזה, רוח אוויר של קדושה, רוח אוויר של טהרה. אנחנו מרגישים חזק מאוד היום את הרוח של חודש אלול, את הרוח של התשובה. רבי משה גיט הצדיק ואשתו הצדקת זכו ביום של הברית מילה הזה לעורר רחמים של שמיים בליבות של כולנו, וקרבה גדולה להקדוש ברוך הוא חזקה ביותר בלב של כולנו. בשעה של הברית עלה בליבנו רמב״ם שאנחנו רוצים, מה שאף פעם לא עשינו כך בדרשה, שכולנו פה ביחד היום ננסה להבין את הרמב״ם הזה. הרמב״ם בהלכות תשובה אומר כך: מי שעשה עבירה פעם אחת ופעם שנייה, הקדוש ברוך הוא איך נוהג בעבירות, אומר הרמב״ם כך: על עבירה ראשונה ועל עבירה שנייה הקדוש ברוך הוא לא סופר אותם. את העבירה הראשונה ואת העבירה השנייה הקדוש ברוך הוא שם אותם בצד. עבירה שלישית, רביעית, חמישית, כל העבירות הלאה משנייה ומעלה, לא כולל שנייה, הקדוש ברוך הוא שם את זה בצד אחד במשקל, וכנגד את המצוות שאדם עשה בצד שני של המשקל. אם יש כובד של מצוות יותר מעבירות, אדם יוצא זכאי. אם יש כובד של עבירות יותר מהמצוות, הקדוש ברוך הוא מוסיף את העבירה הראשונה והשנייה למשקל, ואז דן חס ושלום את האדם לקו חובה. בשעה של הברית היה לנו קושייה חזקה. מתי שהתינוק היה בוכה, עלה בליבנו הרמב״ם הזה בהלכות תשובה. מדוע על עבירה ראשונה ושנייה הקדוש ברוך הוא לא מונה אותם, אם יש מצוות יותר מעבירות? ואם יש עבירות יותר ממצוות, למה הקדוש ברוך הוא שם את העבירה הראשונה והשנייה יחד ודן את האדם לקו חובה? נו, רמב״ם קשה ביותר. רבי משה, אתם מכירים הרמב״ם הזה? רמב״ם קשה מאוד. רבי אברהם, אתם מבינים הרמב״ם? אם אדם עשה עבירה ראשונה ושנייה, הקדוש ברוך הוא לא דן אותו, שם אותם בצד. הקדוש ברוך הוא לוקח מהשלישית, רביעית, כל העבירות, שם במשקל פה, וכנגד את כל המצוות. ואם יש לאדם יותר מצוות, זורקים את העבירה הראשונה והשנייה. אם יש לאדם יותר עבירות, מוסיפים גם את העבירה הראשונה והשנייה. למה? למה? למה ראשונה ושנייה הם תלויים ועומדים? למה? זה על תנאי צדיק, למה? אם בשלישית זה לא נעשה כבר... למה אם עשה עבירות ויש יותר כובד של עבירות, שמים גם את הראשונה והשנייה? בשלישית חזקה כבר. איפה אביסייג? איפה אביסייג? אביסייג אוהב לענות את התשובות. נו, מה התשובה צדיק? הבנתם השאלה? קשה, מה התשובה? נו צדיקים? נו צדיקים? אז למה הקדוש ברוך הוא לא דן את זה לפני כן? למה? הוא תעבוד אולי?
עבירה ראשונה, שנייה, שמים בצד. אם אדם עשה הרבה עבירות ויש כובד, למה? למה? הוא צריך חסד לאנשים. הוא צדיקים. אולי באמת, אדם לא יזכור לנו את עבודת הראשונה. תזכור, עבודות ראשונות, אבל הם תלויים ועומדים. עבירה גוברת עבירה, תלויים ועומדים עבירה, כמו נעשה מכילה. אבא, כמה חושב שאני חס, יאללה נסוגנה עבירה, דוס עבירות, כל כוחו לא פונה עומד. הוא לא עשה את תרסר עבירה, ידלנטי, הוא פונה עומד. הללו של מצוות, שתהיה מס מצוות. עם ישראל הרביף זה לזה. שתהיה מס מצוות, לא פונה איזה אונו אי דוס תמביין. עד כבר פונה את פרימרו איזה אונו תמביין. פורקי אסתה תודביה. אסתה נות כל פוקוס, כל שום לדו, אי תודביה שאתה ריקי עשו מה צדיק? לא שומעים מה? שקט, שקט. השלישי נדבק בכל הגוף שלו, כבוד הרב. עבירה. אם יש לו הרבה עבירות, לא לבנות את הראשונה והשנייה. לא אם יש לו הרבה עבירות, דווקא איפה צריך. הראשונה והשנייה, בן אדם שלא קולט אחרי הראשונה והשנייה. הקריאה הראשונה והשנייה, אם בן אדם לא קולט, הוא ממשיך, אז כמובן שיהיה לו את העבירות האלה. כי הקדוש ברוך הוא נותן את הצ'אנס, אבל יש לימיט לצ'אנס. שלישי כבר יותר מדי, זה כבר. כל הגוף שלו נכבד, העבירה. שונה, הוא יצאה לבד. לפשטות, הקדוש ברוך הוא החום וחנון. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה תחילת החיים, עבירה ראשונה ושנייה. אני לא דן אותך, אבל אם אתה כבר מתמיד ואתה כל כך עושה עבירות, אז גם הראשונה והשנייה סימן שזה הטבע שלך, אז מגיע לך. זה בפשטות. זה בפשטות הדברים. איפה אבי? אבי מבין? או שבעוד יומיים תתחילו לשאול את זה שאלה. אתם מבינים צדיק? טוב. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יחזק את כולם. אמן! אמן! בעזרת השם הצלחה, בעזרת השם הצלחה, זה זמן שצריך לעורר את הלב בתשובה, והקדוש ברוך הוא, אנחנו ביום, בראש השנה, אומרים עקדת יצחק, שאלנו כמה פעמים, למה קוראים לזה עקדת יצחק? צריך להגיד לזה שחיטת יצחק, העלאת יצחק, הקרבת יצחק, מה זה עקדת יצחק? למה אומרים עקדת יצחק? אז אפשר לפרש ולומר כאן, מה היה במתי שאברהם העלה את יצחק אבינו לעולם? אברהם אבינו בא, לקח את יצחק, העלה אותו על גבי המזבח, גם אז אמר יצחק אבינו לקדוש ברוך הוא, אבא, לאברהם אבינו, אבא אני פוחד, אתה מחזיק סכין ביד, אני פוחד שמהפחד אני אברח ואני אזוז ולא תוכל לשחוט אותי, אז לכן בבקשה, תקשור אותי חזק, תעקוד אותי, תקשור אותי, שאני לא אזוז שתוכל לשחוט אותי. אז מה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא בראש השנה ביום הכיפורים? ריבונו של עולם, יצחק אבינו הגדול מהאבות הקדושים, פוחד מיצר הרע שיצר הרע יכניע אותו ומבקש לעקוד אותו ולקשור אותו. אנחנו בשר ודם, אנשים פשוטים, אם יצחק מבקש לעקוד כי הוא לא יכול לעמוד כנגד היצר הרע, איך אנחנו נעמוד לפני יצר הרע? לכן קוראים לעקדת יצחק, עקדת יצחק, על זה שעקדו אותו וקשרו אותו, זה מעורר רחמים שהיצר הרע קשה להתמודד איתו, קשה לנצח אותו, צריך לעקוד. לכן זה מעורר רחמים בראש השנה. הקדוש ברוך הוא ימתק את הדינים על כולנו. אמן!
לכם שנה טובה. אמן. כולנו סייעתא דשמיא גדולה. אמן. ברכה ושמחה והצלחה ורוב גדול. ייתן לרבי משה הצדיק, האהוב והחביב. רבי משה יקר, כבן לנו, ייתן לו בעזרת השם סייעתא דשמיא. אמן. חביב, וקדוש ברוך הוא ייתן בעזרת השם נחת, שמחה, הצלחה ושפע וכל הטוב בעזרת השם. וכל הרבנים של הישיבה הצדיקים, רבי משה אביטל הצדיק, אור גדול, סייעתא דשמיא, הצלחה מרובה, רבי מיכאל, אור גדול, הצלחה גדולה, סייעתא דשמיא, רבי אברהם צדיק, רבי אריק צדיק, כולם אהובים, כולם חביבים, רבי משה צדיק, רבי יונה צדיק, השם ישמח אתכם, ז'קי צדיק, אבי צדיק, משה, משה שרף, כולם אהובים, חביבים, הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו סייעתא דשמיא, שפע, ברכה, נזכה לכולה שלמה, לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן. זקן ושבע ימים ראיתי כבר פוחות הזאת עורר עמים אתה לקטן מתנועע בטוח בעצמו הכל יודע כך איתך צדה לדרך אדיסיוני אל תזלזל אולי זה כל מה שיש לי יש ימים יפים הכל פורח ויש שעות קשות הכל בורח אז תחזק עלי קטן